אותו דבר, אנחנו נעשה על ה... כמו התרגיל הקודם, נעבור מהטמטמים למצילות, אבל את המצילות אנחנו נכפיל בבייס דראם. שימו לב שהבייס דראם, בגלל שהוא מגיע קדמה אחת לפני תחילת התיבה, אז אנחנו בעצם לא מנגנים, יוצא דבר כזה. על המכה האחרונה של הסנר יש בייס דראם, ואז הבקה השנייה זה כבר המצילה. עכשיו אנחנו ניקח את הפרדידל, בגלל שאנחנו כל הזמן מדגישים את הראשון. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אני אשאיר את הפרדידל כמו שהוא. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אבל ההדגשה תהיה על השישית השנייה. כלומר על השמאל. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אבל הוואן נשאר כל הזמן ככה. אז יוצא. ההייט מסמן את הוואן. כשאני מנגן רגיל זה נשמע כך. וכשאני מנגן את זה כך, זה נשמע כך. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. שילוב של הרגיל וה, מה שעשינו עכשיו יישמע כך. ועכשיו ימין שמאל ימין ימין שמאל ימין שמאל שמאל ימין שמאל ימין ימין שמאל ימין שמאל שמאל ימין שמאל ימין ימין. נאמר שאני מתחיל בטמטמים בצורה כזו. ניקח את זה כתרגיל. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. ואני עובר למצילות, רק שאתה מצילות המדגיש בשישית השנייה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, וחוזר חזרה לטמטמים. ככה זה יישמע לאט. וככה זה יישמע טיפה יותר מהר. וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אפשר כמובן לעשות את זה הפוך אם אתם רוצים. כל הזמן נשארים על פרדידל, הידיים כל הזמן עובדות ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אותו דבר, הפעם נעבוד על המצילות, אבל אנחנו נעבוד בצורה כזו. ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל. אני אתחיל מהתרגיל עצמו. אני אתחיל אותו הפעם בשמאל. שמאל ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין. זה אותו פרדידל, רק שהפעם אני מתחיל אותו שמאל ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, ואז אני מקבל את זה ככה. עם בייס דראם, קצת יותר מהר. יותר מהר. עכשיו אותו דבר אני יכול גם לעבור בין המצילות האחרות. סליחה, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין. שמאל, ימין.
עכשיו, אני אחזור בכל זאת לפרדידל הקודם. רק שהפעם אני עוזב את הסנר בתור סנטר ואני מתחיל לחלק אותו בין הטאם-טאמים האחרים. זאת אומרת, כרגע לא יהיה מרכז. כרגע אנחנו נעבור ממקום למקום. ימין, שמאל, ימין, ימין. שמאל, ימין, שמאל, שמאל. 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 ובעצם יצאנו לטיול על כל המערכת. וזה נשמע כך. קצת יותר מהר. יותר מהר. עכשיו, אנחנו נעשה אותו דבר, רק לא את כל הפרדידל, זאת אומרת ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, אלא שימו לב. ואני מנגן את זה. שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין. ואז? קצת יותר מהר. וקצת יותר מהר. עכשיו, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, עכשיו צריך להגיע ימין, שמאל, שימו לב, הולכת, סליחה, ימין הולכת לקרש, שמאל הולכת לרייד, זאת אומרת מתחת ליד ימין, שמאל, ימין, שמאל, שמאל, ימין, שמאל, יד ימין חוזרת לסנר, ימין, ימין, אני מראה את זה עוד פעם לאט, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין. שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין, שמאל ימין, שמאל שמאל ימין, שמאל ימין ימין. כל מצילה חייבת להיות מודגשת באמצעות הבייס דראם, ואז זה נשמע כך. ואז, כשנקדים את זה טיפה יותר מהר, וקצת יותר מהר, אבל לחגיגה הזו אנחנו נוסיף גם את הקרש השנייה. שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין, שמאל ימין, ימין, שמאל ימין, שמאל, שמאל ימין. ואז? קצת יותר מהר?